היום רוטה, מה עוזלו בחטסה תמה? הוא רב השולה. אין הקלנד אלו עשירים. מה גורה מה עוזלו? גורג זיו על מסחר דום, ים רוטה גורג זיו על שוקה. מסבע בכתה גמרה ועלו, כיבה כצויבה. את חגבן, תרפוס על חגבן, קרעה גבן, בנג'אנה גבן, חבושה גבן. ‫אני גבן, זה דרך כסובה, ‫לוג איזה לא אבק מצבע. ‫בסגור איזה לולשוק. ‫בסגור, היא בכתה, ‫אז היא מערכיבה. ‫אז חשו לי, בושילו מיניום ארבושת. ‫לא, מי כסוב? ‫אסוחה מקבי. ‫יום אירות, גם בשלי וגדרי הלוכי מקבי, ‫כתוס על אסיה חלג. ‫וחרי מרכיבה לו, מקבי, ‫מה תוצאה לה, אינה, פוחו. ‫כאוי רפוך אותם, ‫כאוי וקריר דלאלי. ‫מה חולכון, ‫חלד אורותה, יום אורותה, מה? ‫יום אורותה בני כסוגותה, ‫בסוסוותחיל מפוכתה, דושה, ‫אחנה בסן גובסן, וסוגותה, ‫באבי גמסה ומסתה שהיא הרי כסוה להנה, ‫אני המשלמנה דדנה, בדואים. ‫כי חורד ואבי ואילו כולו. ‫גמסי וחמא, גמסי וצרטיקי, ‫בפרד יום אירותה. ‫כולו גמסי וצרטיקי וחמא, ‫תווה באבי. ‫בנקים. ‫-בנקים. ‫פלגוד יום... ‫-יום אירותה. ‫-יום אירותה. ‫גוזי וחמוסתה, כותלי. ‫חרה קהלה וניסה, ‫באה, כמה, גוזי ופסרה. גוזי ועלי פסרק. נגד יום. תחמל, גוזי ותעצור את השם שבתא כסו ומעלבין. כחלי וסעודה תתלע, סעודה שלישית גמרי ועלה, תאמה. גוזי ונניאסה, כולי מנדי, הכנניסה לא אהבה. גמרי ובלי דגים, בלי מנהגים. לא תלו מנהג. פחיר שי, ‫לאזן זאזן מעלי, ‫תאויב עליך נניסה זאזן מעלי לשבסה, דידך. ‫אורותה, אורותה עוד שבסה. ‫לא, אורותה זאזן מעלי לשבסה. ‫לשבסה. ‫חי עם הסרט תלגו. ‫ברחז בא בי שגוון ואלי, ‫כשדווק מנניאצה. ‫תלגה טיבה, אינה. ‫בא בי גמר בני אלו מעלמיני באסתי, ‫שבסת שירה לה. ‫שירה כזבא בי כסבה. ‫באבי גבי ואלי, כנישתה. ‫אז לאזן באבי עזמה וכולו טענו. ‫-לבסה דוחו. ‫לבסה נהל, כות שפסה כסף על באבי. ‫שפסה בנוקה? ‫-עשרתה. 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 ‫בנוקה כחלי וחטי בסוסווה, ‫חטי מיינתה, ‫כותלה כאמר לי קליה, פסרה. داريبا لفعمي هكما ضفحي وعلو عالو داريبا قرمت عالو عالو قال رابا بسي مكايو قبري بالو أخا قبري لو قرونو دودو قو خطي وخرايف بالقوديون قوزيبا يان رزا يان كيباي سيجوقي محشيا بالو يمي من زلاتي زلاتي اسوا قوزيبا ‫סבלק גמרי ועלה. ‫גזיבה... ‫-מכאן. ‫גזיבה... ‫דשתה. ‫-דשתה, קטעי ובלק. ‫נקלה כולה אי בלק, ‫סדידה קטעי ועשה תטווה. ‫ויחית גמר שכי ועלו. ‫חדשה, לא רבה. ‫גזיבה עלה, ‫דערי וסמוקי, ‫גמסעתי ועלו סמוקי, ‫דערי גזיבה סלט. ‫סומה רק חמסתה. ‫חרי סוע נשיני. ‫צלות המטה, סחייה, רקטעי ועלו. ‫אותה סכמי, סעלו ארכי, ‫לזה מה היו עלו. ‫-אבל נועה. ‫נועה כבטח. ‫כמעט כותשב סגוזי וחיום הנועה. ‫מדרוזה? ‫לא, לפעמים גוזי ומתחטי, ‫לפעמים גוזי וכן לה היה לו ועדה, ‫היה לו רבא שולה כדארי ורוזה היה גבשל. ‫חטי פחות רבא שולה, ‫רבא נורה גזל ועלה. ‫אבל תמיד גוזי ועלה מתחטי בג'רב. ‫נורה מתחטי?
כן, מתחתה ומתקוטה לי. קוטה לי. ובתשעה... חמוסה. חמוסה קודרו אותה. איזה חמוסה? גוזיבה קודשב. כאן גוזיבה יפרח, גוזיבה רזה.